טוב. יש משהו בפרשה של השבוע שהוא כל כך קריטי, כל כך חשוב, כל כך בסיסי, כל כך יסודי, כמעט שמיים וארץ. כאילו זה הדבר הכי, הכי מהותי ויסודי פה בפרשה. ואני רוצה לדבר איתכם עליו, אולי קצת להוסיף תובנות. כל אחד יודע שבאמצע פרשת בהעלותך יש נונים כאלה הפוכים, ויודעי דבר מספרים שזה, זה לא פרשה אחת מחולקת, זה שני ספרי תורה שונים, אולי אפילו שלא ספרי תורה עם הפרשה שלנו, נכון? עד ואבן סועה ספר תורה אחד, ואבן סועה ספר תורה שני, מי ואבן סועה ספר תורה שלישי. חלאס, כאילו מה, אז תעשה ספר תורה, אני אומר. שמוצאים ספר תורה? לא, לא, זה מוגדר הלכתית, כמו שיש, אתה אומר חמישה חומשי תורה, באמת יש שבעה חומשי, שבעה שביעיות של תורה. זה כזה, החומש הזה, האמצעי הוא קטן, אז לכן עושים את זה כאילו, אבל באמת, יש פה חומש לפני עצמו. מה משמעות חומש לפני עצמו? זה פרשה אחת, אתה קורא את זה ביחד. כאילו, מה האמירה, הנונים האלה שמפרידים? יש פה כנראה הגדרה של חז"ל שבא לומר, עד כאן סיפור אחד, מכאן סיפור אחר. כן? וצריך להבין מה זה עד כאן סיפור אחד, מכאן סיפור אחר. כשהסיפור האחר הוא נשמע מאוד גרוע. מה שקורה כאן, אם אתה קורא בבעיותך, אז עד ואבן סועה אהרון, הכל מתקדם קדימה, אתה מגיע לסוף, אני אקרא לזה, ואבן סועה, יש לך תיאור מדהים על השראת השכינה בישראל, וביום הקים את המשכן, כיסא הענן את המשכן לאוהל העדות, ובערב יהיה למשכן כמראה של בוקר, כן יהיה תמיד, הענן יחסנו, מראה של לילה, כל מסע, אתה מתואר לך איך עם ישראל, עם השם יתברך, אחי עם השם יתברך. וכל מה שקראנו עד עכשיו, במדבר בנסוע, זה לארגן את המחנה שיהיה עם השם יתברך. איך הוא מכין, איך מסתדרים כל השבטים סביב המשכן, כמו שיהיו במעמד הר סיני. איך יוצרים את מעמד הר סיני תמידי. עשו משכן, בנו משכן, הכינו אותו, השורה השכינה, כל הכיפק. זה עד ואבן סועה, נכון? גם ואבן סועה זה משהו אגדי, כן? והשם הולך לפני יומם, שלושה ימים, פותח את הדרכים, מפלס את הכל, מנפנף את כל האויבים והאסונים. סחטן, מה? הכי בסדר שבעולם, נכון? ומה שקורה מיד אחר כך, זה הנפילה, טרח, ויהיה בשנה השנית, בשנה השנית, בחודש השני, ב-20 לחודש, נעלה הענן מעל משכן העדות. כן? והם נוסעים. והם כמתעוננים רע באוזני השם. מה מתעוננים? לא כתוב. יש כל מיני פירושים, כן? וישמע השם, ואיך הרפו, ותבער בם אש השם ותוכל בקצה המחנה. אני לעצמי הסברתי, זה לא משנה על מה הם מתעוננו בכלל. זה לא רלוונטי בכלל. הנקודה היא, זה מצב רוח בחייני. לא משנה על מה, למה זה ככה, למה זה לא ככה, למה זה זה, למה לא ככה, למה זה כתוב לי. זה התיאור, וזה השם לא יכול לסבול. שמור את השאלה, תשים אותה עוד כמה דקות, בסדר? אתה מתבקש להציף אותה בהמשך. אני רוצה אבל ככה לתאר את הבחיינות, זה עושה כיף. טוב, והסוף עכשיו בקרבו התאבות אהבה, וישוב ויבכו גם בני ישראל, ואמרו מי יאכל לנו בשר. אך פה בא התיאור של הגסטרונומי.
זכרנו את הרגע שלנו חיים מצרים חינם, את הגישועים, את הרתיחים, את החציר, את הבצלים, את השומים, ואת הטירס, את הפופקורן, ואת הרבה, ואת המלכים. כן? כאילו מה... כל התיאור ה... איזה ריח היה לדגים, כן. איזה טיבול היה שם במצרים, על הכיף רק וזה. מה זה? כאילו, מה זה הדבר הזה? בפשטות, יש פה אגב עוד כמה דברים שמאוד משמעותיים, אבל בפשטות צריך להבין שעד כאן זה מהלך אלוקי, ומכאן זה מהלך אנושי. אגב, זה רמוז בשני דברים מאוד, מאוד נחמדים, כאילו, כדרכה של תורה, היא רומזת דברים, מתי הם עושים? אני אחזור בשנה השנית, בחודש השני, ב-20 לחודש, בשעה 2 בצהריים, בשתי דקות. כאילו, זה כשחסר פה, כשיהיה כתוב, כן? בשנה השנית, בחודש השני, ב-20 לחודש. מה אומר לך פה? פה מחכים עכשיו. פה, עכשיו זה אתם, כן? אלוקים עושה פה מהלך גדול. איך אתם מקבלים אותו? האם אתם תואמים את כוונת הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא רוצה לעשות לך עם גדול, ועשך לגוי גדול. אני רוצה שנברכו בך כל משפחות האדמה. אני רוצה שנערו עליו כל הגויים, אני רוצה שתביא טוב ואור ושמחה לעולם. אני רוצה את כל הטוב שהקדוש ברוך הוא חולם בעולם בשבילכם. מה יש יותר? כן? זה הדיבור האלוקי, נכון? כל עניין יציאת מצרים, כל עניין יציאת מצרים הוא בשביל שתשרה שכינה עליכם. ושאל תהיו בכל כך מולבלים. הרי כל תכלית יציאת מצרים, וכל תכלית המשכן, וכל... זה לא הקורבנות, כן? שלא הייתם שום טעות. זה כמו שאתה אומר, אדם בא לעולם בשביל לאכול. אדם לא בא לעולם בשביל לאכול, האוכל בשביל לחיות, חי. כן? הקורבנות הן כדי שתשרה שכינה. תראו, העולם לפעמים קצת מתבלבל, כן? מקבל החלטות לא נכונות. אנחנו בדור שאחרי הרעש הגדול, אבל היה תקופה שהעולם האמין שקומוניזם זה טוב. בשביל הקומוניזם הזה נהרגו איזה כמה עשרות מיליונים. הסתבר שלא עובד. אחר כך חשבו שהקומוניזם של סין הוא טוב. הסתבר לא כל כך. איזה רעיון, אידיאל, אנשים הלכו, רצו אחד, התאבדו בשבילו, פירקו משפחות, זה... סבא שם, חילו סוציאליזם זה טוב. אולי הנאצים חברו, לנו יש תיאוריה יותר טובה. בואו אנחנו ננהל את העולם 1,000 שנה לפי הדיאוריה שלנו. אולי זה טוב. היו כאלה שלחו אחריהם, אפילו יהודים. כל מיני מחשבות היו בעולם. העולם ניסה, נכשל, שלהם מחיר, הרבה... אתה לא יודע מה האמת, מה שקר. לפני 100 שנה, יהודים חשבו, אמריקה זה טוב. יהודים דתיים גם, הרבה. אם אלוקים היה אמר להם, רגע, אני אגיד לכם מה טוב. הכי טוב. הכי טוב. זה בית מקדש הוא חיבור האנושות לאין סוף, לקדוש ברוך הוא, שמדריך אותם. מדבר על השם, משה, משה מדבר עם כל ישראל. מה הכי טוב שיש? מה יותר טוב מזה? זה הרעיון האלוקי. שזה קיים, שזה כל יציאת מצרים, שזה המשכן, שזה הכל. שכנתי בתוכם, כן? מה הם אומרים? הם קולטים את זה? הם לא קולטים את זה. הם תקועים בחציר, בבצלים ובשומים. מה זה חציר? לא הבנתי, מה זה חציר? טוב, זה המספר 2 שיש פה. כאילו, האם ה-2 תואם ל-1? האם ה-ב תואם ל-א?
יש לזה גם רמז אחר. כמה זמן עם ישראל היו בהר סיני? זמן. כמעט שנה פחות כמה? 11 יום. פחות 11 יום. שנה פחות 11 יום. זה אמור להציץ פה דמיון, המשפט הזה. שנה פחות 11 יום? מה זה מזכיר לנו? שנה פחות 11 יום אמור להזכיר שני דברים. הפער בין שנת חמה לשנת לבנה, כמה הוא? 11 יום. נכון? אגב, במבול זה היה כמה? כמה היה מבול? אם הרב שואל, אז זה כנראה היה כאן משהו בעניין הזה. אז כמה זה המבול היה? כתוב. ובחודש השני, בשבעה ועשרים יום לחודש, יבשה הארץ. ואז בכף זין, חשוון, בסדר? ומתי נכנסו? יוד זין, לא? שנה ואחד עשרה יום. מה זה, כאילו, במקרה יצא ככה אחד עשרה יום? ההבדל בשנת חמה לשנת לבנה הוא ברור. זה שנת הנותן ושנת המקבל, נכון? ברגע שאור הלבנה הוא לא כמו אור החמה, זאת אומרת, הנותן מאיר יותר מה שהמקבל מקבל. יש פער. זה מובן. זה מה? זה המבול. זה המבול. והתיקון של המבול זה להשלים את ה-11 יום. עד כאן זה ברור. אם עם ישראל היה פועל כמו שצריך, כמה זמן מהלך יש ממדבר סיני, מהר סיני אל ארץ ישראל? 11 יום מחורב דרך הר סעיר עד קדש ברנע. תכף 30, נגיד לנו, נכון? מה זה 11 יום? זאת אומרת, אם היו יוצאים מסיני, במה שכתוב בתחילת ספר דברים, נכון? 11 יום מחורב, היו מגיעים בדיוק שנה לארץ ישראל, נכון? להסביר עוד פעם, הכל ברור? הם יצאו בכף אייר, הם נכנסו למדבר סיני באלף סיוון, נכון? הם נמצאים שם שנה, כמעט שנה שלמה, חסר 11 יום. אם הם יוצאים בכף אייר, והולכים 11 יום, אז באלף סיוון נכנסים בארץ ישראל. הם משלימים בדיוק שנה שלמה. מה זה שנה? שנה זה בדיוק. אם הם היו עושים כך, אם לא היה חטא המרגלים בדרך, אם לא היו כל המתעוננים ולא היה כל העיכובים שבדרך, שמתחילים פה במתעוננים, הם היו עושים את זה. ואז יש פה מהלך אלוקי ומהלך אנושי. אלוקים עושה מהלך אחד, כן? ועכשיו אתה אמור לממש אותו. שמעתי פעם, רבי יהושע צוקרמן אומר, לכן כתוב שהמשיח הוא בן דוד. למה לא דוד בעצמו? אומר, דוד זה לא חוכמה. אלוקים לקח אותו, אלוקים בחר אותו, אלוקים עשה אותו. מי יכול את המשיח? שלמה. שלמה זה עכשיו השני, נכון? השני זה משקף את ההתארות הדלתתא. יש התארות הדלאלה, זה דוד שזה מהלך אלוקי. הוא לקח אותך מאחרי הצון, הרימו אותי בחור מאה וכו', נכון, דוד? ולכן רק הבן שלו יכול להיות. אז מחכים לבן שלו שיבוא. בן הזה או בן אחר או אחד הבנים יגיע. כן?
יש שני מהלכים שונים. זה מובן למה זה ספרים בפני עצמם? כי זה, עד כאן, זה מה שהקדוש ברוך הוא, שם הולך לפני יומם, זה מהלך אלוקי. עכשיו אתם נדרשים להשלים את הפער שבין שנת חמה לשלת נבנה. מי בדרך כלל משלים את הפער הזה? חכמים שעושים, מה? חודש אדר. זה עיבור השנה, זה קידוש החודש, נכון? זה החכמים, שהם אלה שצריכים להשלים את הפער. אגב, זה מה שנרמז לעם ישראל ביציאת מצרים. איך שהם ביציאת מצרים? מה אומרים להם? החודש זה לכם ראש חודשים. רגע, עוד לא הגענו לארץ ישראל, חכה, מה אתה ממהר? למה זה הדבר הראשון שאתה צריך לומר? כי זה מה שאתה צריך לעשות. אומר הקדוש ברוך הוא, אני עושה איתכם מהלך, אני מוציא אתכם מצרים, 10 מכות, אתם תעמדו, השם מלאכה לכם, אתם לאחר ראשון. אתם רק עומדים ואומרים, וואו, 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 זה מה שאתם צריכים לעשות, נכון? להתלהב ולהתפעל. עד זה שלב א', אחר כך מה השלב השני? זה מה אתה? למה הדבר דומה? זה מורה שמלמד לבית ספר, כן? מלמד, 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 זה מה שהוא עושה, נכון? מגיע עכשיו התעודה. לפני התעודה מה יש? מבחן. מה קורה במבחן? אין מורה, אין ספרים, אין כלום, בוא נראה אותך עכשיו. מה בוחן את איכות המורה ואיכות התלמיד? מה שהמורה לימד או תוצאות המבחן? חביבי, המבחן, הוא ישקף את מה שהיה. למדת 12 שנה. המבחנים בסוף, יגידו, אם תהיה סנדלר או תהיה רופא. האם מה שהמורה לימד משתקף אצלך או לא משתקף אצלך? אז זה שני מהלכים שונים. עד כאן, מי כאן? נכון? למה יש פעל של? לא, יש ספר באנטי, כי מה זה באנטי זוהר, ספר של ואי בן סוהר בא לומר שגם במסע השם איתם. זאת אומרת, גם מה שנראה שזה אתם, זה גם, זה כמו המורה שבא במבחן זה, והם לוחש לתלמידים. משהו כזה, כאילו. לא. מסתכל עליהם באמון. מסתכל עליהם באמון, כן. מסתכל עליהם באמון, הוא ממש להם אחרי הפרגות, אני איתכם, אל תפחדו, זהו, אתם יודעים, זה בסדר, כן? אולי. טוב, השאלה המרכזית היא איך פותרים את התקלה הזאת. אגב, לפני שאומר איך פותרים את התקלה, איפה כל הסיפור הזה משתקף? שמעתי את זה פעם מחותני היקר, הרב גרינברג. אם יש לכם סידור ביד, תוכלו לראות את זה, סידור אפילו, גם חומש. בארבעת הפסוקים של בהעלותך את הנרות, הרי מה כתוב שם? מה בכלל עושים הפסוקים האלה בספר במדבר? הרי הם שייכים או לשמות, או לויקרא, או לאופן שבו אתה בונה את המנורה, או לאופן שבו אתה מתפעל את המנורה. מדליק אותה, אבל זה שייך עול שמות, מה זה שייך לי במדבר, נכון? התשובה מאוד מעניינת. זאת אומרת, תשים לב, מה כתוב כאן? כתוב שהמנורה, אתה מדליק אותה כמו שאתה עושה אותה. או תפתחו בעלתך. דבר מאוד קטן ומאוד נחמד. אז הפסוק האחרון של בעלותך, זה, וזה מעשה המנורה מקשה זהה, בדרכה את פריחה כמקשה היא. למה היא מקשה? כי המנורה של מעלה כך היא. כמראה אשר הראה השם את משה, כן עשה את המנורה. זאת אומרת, המנורה של מעלה היא דומה למנורה של מטה, היא תשקיף של המנורה של מעלה. נכון? וזה מה שדיברנו עכשיו. מה דיברנו עכשיו? שעם ישראל, התלמיד צריך להיות תשקיף של המורה. נכון? מה שהמורה לימד, אתם צריך לשקף אותו. אז במנורה זה הולך באופן מצוין, נכון? לכאורה, כן? אז מה שהוא הסביר, הוא אומר, שלא רק במעשה המנורה של מטה
היא תשקיף מנורה של מעלה, גם בהערה, זאת אומרת, המנורה של מטה היא מאירה אל מול פני, לא נתנה כמנורה של מעלה. אז זאת אומרת, תשים לב, יש דבר מעניין, כל פעם שמדברים על מנורה של מטה, זה מנורה בלי וב, כל פעם שמדברים על מנורה של מעלה, זה מנורה עם וב. בואו נסתכל בפנים. דבר אל אהרון ואמרת עליו, בהעלותך את הנורות, אל מול פני המנורה, יאירו שבעת הנרות. אז אנחנו מדברים כעת, אל מול פני המנורה, איזה? של מעלה, נכון? אז איך זה כתוב? ואז כן אהרון, אל מול פני המנורה, אלה נרותיה. כאשר ציווה השם את משה, אז איך צריך להיות מנורות עכשיו? אל מול פני המנורה של מעלה, אתה מאיר את הנרות של מטה, נכון? אבל, וזה מעשה המנורה, עוסק על מנורה של מטה או של מעלה? איך זה כתוב? בליבר. מקשה זהב, עד ירחת, פריחה, מקשה איקה מראה, אשר הראה השם את משה, כן עשה את המנורה של מטה. נכון? זה שוב בלי וב. אז יש שוני בין המנורה, בין המנורות, אין לי שוני בין המנורות. יש. במה השוני? בוב. מה וב? מה זה וב? וב, בדרך כלל, מה? וב החיבור. כן? זאת אומרת, כל פרשת בהעלותך עוסקת בבבים האלה. בפועל, במעשה זה ככה, במעשה זה כך, ואיך כתוב אצל אהרון, מלמד שלא שינה, כן? שהוא באמת עשה את זה כמו, אבל עדיין יש איזה פערון, כן? פערון קטן, אבל כל הפרשת בהעלותך עוסקת בפער הזה. בפער שבין התוכנית, בין הרצוי לבין המצוי. אגב, אומרים ליצנים, כמה הפער בין הרצוי למצוי? בגימטריה? כסף. או, פה נאמר כיסופים. טוב. נהננו עכשיו, אנחנו עסוקים עכשיו באמת, יש פה, וזה, עכשיו, מה נדרש כדי לייצר, להשלים את הפער? באמת זה לא דבר פשוט. כן, עם ישראל נמצא פה שנה וחודש אחרי יציאת מצרים, נכון? קשה בשנה וחודש להחליף ראש מראש של מטה שערי תומה לראש של מטה שערי קדושה, למרות שבאמצע היה קריאת ים סוף, היה זה אלי ונבאו, עשר המכות, והיה מימד הר סיני וכו', ואפילו עגל היה באמצע, כן? ומשכן היה לנו באמצע. אבל באמת זה שינוי שנקרא לזה אור מקיף כזה, כן? איך עושים את זה אור פנימי? אני אומר שאם זה היה, החטא הגל היה בספר הראשון, זה לא שהוא היה מאשר? חטא העגל, בוא נאמר, התקבל בסלחנות גדולה מאוד לעומת חטא המרגלים. ואחת הסיבות היא בגלל זה, כי חטא העגל שייך לחצי הראשון. הם עדיין לא מסוגלים. אנשים ילחם לכם אם אתם את החרישון, אם אתם טועים, בקטנה, כן? חטא המרגלים זה כבר בחלק השני. לכן זה בחומרה נוראה, כן? עכשיו, זאת אומרת, אם המורה בשיעור שואל, מלמד, והתלמיד שואל שאלה לא לעניין. אז אתה מסגר את השיעור, זה מותר יכול לטעות, כן? אולי יגיד לו איזה מילה, אבל לא יוריד לו ציון. כי זה מסגר את השיעור עדיין. לכן זה חטא העגל. חטא המרגלים כבר באמצע המבחן. זה כבר לא יעזור כלום. כן? אגב, זה גם הבדל בין יג מידות שכתובות שם, בחטא העגל, לבין יג מידות שכתובות בחטא המרגלים. שם זה 9 מידות, שונה קצת, כן? פחות. אז איך יוצרים את ההתאמה בין הרצוי למצוי? בין התוכנית האלוקית, בין רצונך כרצונו. אז זה מתחיל במקום שבו הלב שלך נמצא. זה השאלה, כן? וכל הסיפור הזה של
של בערתך, זה שאלה איפה הלב שלך נמצא. מה הם רוצים? יש להם מן. מן זה... כתוב, לחם של מלאכי השרת. כן? לחם אבירים אכל איש. אדם אוכל אותו... הוא מגיב כמו מלאך. הוא חש כמו מלאכים. בני אדם שמגיבים בצורה של מלאכים. זה משהו מופלא, כן? זה משהו מופלא. מתנה שאין כדוגמתה. מה הם רוצים? התאהבות אהבה. הם רצו לחזור למציאות הקדומה שלהם, נכון? אנחנו לא רוצים את האוכל המזוקק, אנחנו לא רוצים את ה... לחיות חיי נשמות. לא רוצים לחיות... רוצים לחיות בתאוות העולם הזה. שזה מאוד מאפיין את המצרים. כן, שהם התאהבו את האהבה לגמרי. כל, כל, כל המצריות זה רבת הארץ, זה למצות את התאוות עד תומם. וזו השאלה, איפה הראש שלך נמצא? איפה הראש של עם ישראל נמצא? זה שם מתחיל, זה המפתח המפתחות. זה לא השאלה איפה הם נמצאים פיזית, כי פיזית הם נמצאים במסלול ארץ ישראל. השאלה, נפשית איפה אדם נמצא? האם נפשית אדם נמצא בתודעת... איפה זה איך השיר המפורסם, אני במזרח וליבי בסוף מערב, נכון? זה שכולם אומרים, איפה שהלב של אדם נמצא, שם הוא נמצא, זה בדיוק הסיפור פה, כן? הם במערב וליבם בסוף מזרח. הם כבר בגאולה, והלב שלהם בגאולות. זה הסיפור. כן. ולכן, אתה שומע, וישמע השם, ואיחר פה, ותבער באש אדוני, ותאכל בקצה המחנה. זאת המציאות הכי, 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 הכי גרועה, שבו הלב כבר לא נמצא במקום. אגב, זאת הבעיה של הרפורמים. איפה מתחיל הקיקוש של הרפורמים? בזה שהם עשו פה עיגול פינות ושם עיגול פינות? זה, בוא נאמר, היו כמותם הרבה. זה לא הבעיה העיקרית. הבעיה העיקרית מבחינתם זה ברגע שהם החליפו את החלום על ארץ ישראל בחלום על... בחלום על אירופה, או בחלום על אמריקה. ברגע שהעיניים שלהם לא נשואות לארץ ישראל. 1900 שנה היינו בגלות, וליבנו היה בסוף מערב, היה בארץ ישראל. זה מה שהיה לו אלף. אז זה החזיק אותנו, ושמר אותנו, והתבול לנו, ושמענו את רג מצוות, ומישהו פספס, בסדר, אבל עדיין הוא ב... הוא נמצא בתוך המחנה, הוא לא יצא מחוץ למחנה. אז בסדר, תהית, תקבל מלכות, נחזיר אותך למסלול וחלסנה. זה הסיפור. ברגע שאדם אומר, אני לא בסיפור הזה בכלל, אני לא בכלל, לא, אני רוצה לכתחילה, כן? ולברלין עירך ברחמים תשוב. מוחק את ירושלים מהסידור. כל השאר זה כבר תוצאה. כל הבלבולים שאתה חומקו, זה תוצאה. השאלה איפה הלב נמצא, וזה כל הסיפור. הסיפור פה של הפרש של המתעוננים, זאת שאלת הלב. אז איך באמת משנים את הלב? אה? מוחים. איך משנים את המוחים? אה? זה השאלת השאלות עכשיו. תלמידי הישיבה העיקרים, במסגרת פעולתכם בעם ישראל תצטרכו להפוך את המוחין, להראה הוראות כיצד הופכים מוחין. איך יוצרים לבן אדם? אגב, משה מגיב פה מאוד קשה. משה, אני יודע,
מה, כאילו, מה, אומר לרבי השם, מה אתה רוצה ממני? מה אתה, מה אני, מה אני פה בתמונה? אני חיילתי את העם הזה, אם אני הכי... הריתי אותו, אני הראתי אותו, מה, מה אתה רוצה שאני ארם אותו כעשה לסם אינטרנט? איזה מילים אני, לא מצופה, נכון? מפתיע. כשרבנו כל החיים סוחף אותם לכתפיים, נשכב על הגדר, כן? אומר לריבונו של עולם בחטא העגל, מכן, הספרך אשר כתבת, נכון? נאבק בשבילהם. פתאום, ריבונו של עולם תעסק איתם, אתה, מה, מה לי בעסק? מה לי, מה לי ולהם? המשפט קצת תמוע. אבל... נשמע אם כן, בוא. למה אני אדבר כל הזמן? בוא נשמע אתכם. אני אומר, יש פה... אני אמרתי שהחלפת המוחין זה חתיכת סיפור. ומשה רבנו אומר, זה לא עבודה שלי, זה עבודה שלהם. אני לא יכול לעמוד במקומה במבחן. אני פה המורה, צורך העניין, נכון? או נציג המורה, נציג הנהלה, כן? ואני זה שפה עסקתי בללמד, קיבלתי תורה, מסעתי להם וכו'. ארגנתי את הכל לקראת המאה במבחן, כן? אני לא יכול להיבחן במקומם, לכן אני לא יכול פה לפעול. זה הם אמורים כעת לקבל את ההחלטות, נכון? לא אני אמור לקבל את ההחלטות. לכן, אני כבר עשיתי כל מה שביכולתי כדי לגרום להם לרצות, והם רוצים חצילים. כן? לא. אז מה אני יכול לעשות? זה מה שמשה רבנו אומר. תש כוחו כזה. נכון? מה אני מסוגל לעשות? שאני שואל אתכם, איך כן פותרים את הבעיה? הקדוש ברוך הוא אגב לא מתייאש. משה כאילו, לא, משה, הקדוש ברוך הוא אומר, לא, לא, בוא נעשה ככה, מה זה ככה. יש דרך כאילו, מצד השלילה ש... נגיד בצבא זה ככה, שיש כאילו את המערכת ויש את החיילים, עכשיו כאילו המפקדים הם כאילו מתווכים כזה, אז הם כל הזמן נוסעים לחנך את החיילים ושומרים עליהם במסגרת שלהם, מצד כאילו שהם לא הסתבכו עם הקודקודים, כאילו עם המערכת. עכשיו הם כאילו לא כזה אכפת מהם, אבל ברגע שנגיד כאילו הם עוזים כאילו, את הכדור בידיים של החיילים, מקבלים בראש, כאילו, לא, זה דרך כאילו קצת קשה. אז פתאום הם מסיים, הם כאילו מקבלים איזו קביעה כזאת, ואז נצר רצון, כאילו, כי הם פתאום, לא יודע, כאילו, זה דרך פחות טובה, אבל זה עובד, כאילו. אתה רוצה להסביר לנו מה ל-70 זקנים, כאילו. יש 70 זקנים, שהם משהו בין לבין, נכון? מה זה ה-70 זקנים האלה? חניך תורן. מה זה השבעים זקנים? את מי הוא מייצג בדיוק, השבעים זקנים? אנחנו יודעים שהשבעים זקנים האלה, היה להם איזשהו תפקיד, הגדרה שלהם, איך הם נבחרו? הם אלה שחטפו מכות בשביל עם ישראל. זאת אומרת, הם לכאורה נציגי העם או נציגי אלוקים? נציגי העם, נכון? הם היו שוטרים. הם היו שוטרים שחטפו מכות בשביל העם, נכון? רבו עם משה ואהרון. רבו עם משה ואהרון. הם אוהל המחאה. כן? והם אמורים להיות עכשיו... ממוצע כזה שהם... זאת אומרת, הרוח של משה תשרה עליהם. אז מה הם יהיו עכשיו? משה או העם? באמצע. אתה לוקח את הנציגים הכי אותנטיים של העם, שהעם יודע שהם ישכבו על הגדר בשבילו, נכון? שהם נשאו אותו כאשר יישא העם הנתנק לגמרי, כן? והם לכאורה... אחי העם, והם מקבלים את הרוח של משה. נכון? איפה זה בפוליטיקה הישראלית?
נחתנו למציאות. מה? ומי לבחור? אתה צריך אחד שמסר נפש למען עם ישראל, נכון? נגיד ברק, מתקל, ביבי, נכון? בנט, יעלון, גנץ, אשכנזי, כן? אנשים שעשרו נפש למען העם. אבל שיהיה להם את הרוח של משה. זה יצור מיוחד מאוד, אה? איך עושים דבר כזה? יצור מאוד מיוחד, נכון? זה... בפוליטיקה הישראלית זה מאוד מאוד מצוי לקחת את ה-70 זקנים ולשים אותם מנהיגים. זאת אומרת, אלה שחטפו מכות בשביל העם. זה הכי זה. זה הכי, העם הכי אוהב אותם. העם יודע, זה כמו דוד. דוד מסר נפש למען עם ישראל, עם גוליית. העם איתו. העם איתו. העם יודע. כן? אבל זה מסירות נפש שמשה באמת כאילו הכירו? משה, שאלה מתבקשת. אני חשבתי על זה, לא יודע, אולי התשובה היא, משה גדל בבית פרעה, בשונה מ... משה יוצא רחוץ, מבוסם, עם חליפה שלושה חלקים, אל העם. ברור שאחר כך הוא רואה, למה אתה קרעך וכו'. אבל יש חשד כלשהו, תמיד על משה, שהוא מגיע מההם. כן? לא יודע. אולי זה התירוץ, לא יודע. יש לך אולי תירוץ יותר טוב? או אפילו תירוץ פחות טוב, יש לך תירוץ אחר. משהו באותה בחינה של משה רבנו, כאילו, אני הבאתי להם את כל האור של התורה, את כל האור של הגאולה. הם לא קולטים את השפה. אז הם מצליחים כאילו לקחת את התורה הגדולה של משה רבנו ולהביא אותה בשפה יותר פשוטה. אז עם ישראל כאילו יכולים... אגב, השבעים זקנים האלה הם החלפה של שבעים זקנים אחרים. צריך להזכיר את זה תמיד. מה זה התאכל בקצה המחנה? הפיצוץ הראשון, כן? אשר אומר, זה קצינים של המחנה, זה השבעים זקנים שלא הלכו לפרעה. ברחו בדרך, נשמטו אחד אחד, כן? זה כתוב שכאן שילם להם. למה כאן שילם להם? כי פה זה המבחן, זה הרגע המבחן העמידי. זאת אומרת, שם הם פישלו בלימוד, נכון? ועכשיו, בבוחן העמידי, הם נכשלו. וכמה שנים להם, זאת אומרת, אז פה למעשה יש החלפת דרג הביניים. דרג הביניים, הוא עכשיו מתחלף. מעניין שעד שאומר שם הפסוק הבא, ויצא הקהל ממשה, משה המלך בשר ודם שכעס על בנו והלך הבן אצל אבו של אביו. כאילו משה הבן הוא אבו של אבא. כן. צריך גם את האבו של ישראל, כאילו. כן. שישבינים כאלה. נכון שזה תשקיף לחיים שלנו? כן, הסיפור הזה? זאת אומרת, אם אדם בוחר לעצמו תפקיד בחיים, הוא יכול להגיד, רגע, אני הולך להיות 170 זקנים. לא חייב שזה להיות ללכת לצבא בשביל זה.
לא חייב. אבל הצבא זה כאילו הדוגמה הכי... משהו כן חייב להיות, להבין שהלב שלו עם עם ישראל, שהוא כאשר יישא אומן תיונית. אם אתה משדר את אהבת ישראל, הכל כבר מונח לפתחך. הכל כבר נמצא. אבל אם השדר הזה לא קיים, אז זה נראה משהו אחר לגמרי, זה לא שייך אליי. וזה מפתח. מפתח מאוד מרכזי. מה זה? אין אהבת ישראל יותר משהבן. נכון. הוא גם שכב אגדה בשבילהם. אבל כמו שאמרת, הוא קצת גבוה. מאוד למה אתם אומרים, נו? במה שבעים זקנים יכולים למלא חלל שמשה לא יכול למלא חלל? כן. במובן הזה, אולי יש רגע מבחן שגם היא לא מצליחה לצלוח אותו. רגע שהעם חוזר לשפלותו ולא מצליח לממש. במובן הזה יש גם הבדל בין חטא העגל, שאפשר לפרש אותו ככיסופים כלפי שמיה שלא מוצאים מענה, לבין מי יתננו בשר. ההנהגה הטבעית, קודם כל הפשט שלה, זה אהבת ישראל. מתוך זה, האתגר שלה זה להיפתח להשראה ולהנהגה אלוהית ולהאמין שזה המקום הנכון והטוב של עם ישראל. קודם כל, יחד עם... אמור, אחי. אגב, זה גם הסיפור של חטא המרגלים, אותו סיפור. מה זה חטא המרגלים? אותו דבר. יציאת מצרים זה היה מלאך אלוקי. ראיתם 10 מכות, קריעת ים סוף, נכון? ראיתם את כל הגודל. עכשיו השאלה אם כל הגודל הזה הוא חוזר פעם נוספת או לא. זה ההבדל בין קריעת ים סוף לבין קריעת הירדן. כן? החכמים אמרו, עד יעבור עמך השם, עד יעבור, עמדו קנית, היה צריך להיות, נכון? בגאולה השנייה כמו בגאולה הראשונה. זאת אומרת, היה צריך להיות תשקיף של מה שהיה בהתחלה. אם הייתם מאמינים שהשם איתכם, כמו שהוא היה איתכם, מה הם אומרים? לא, ביציאת מצרים זה מהלך אלוקי, אנחנו חיילים בלוח השחמט שמזזים אותנו, נכון? עכשיו זה אנחנו. אבל אתם אמורים להבין שאנחנו זה הוא. חזק הוא ממנו, זה חזק הוא ממנו. זה בגלל דבר. זאת אומרת, חטא המרגלים צומח פה. ויש פה עוד שאלה, איפה מקומו של אהרון? אהרון הוא פה. הוא עם העם. חטא העגל הוא תפס קצת יותר מדי עם העם, כן? מה? ארון אולי במשכן, בסוף הפרשה, מרים ואהרון תופסים צד. איפה הם תופסים צד? מול משה. הם יותר עם ה-70 זקנים מאשר עם משה, נכון? מצד שני זה בצד ההפוך, כי כאילו אומרים למה אנחנו לא כמו משה, כאילו זה הדיבור שלהם. איך אנחנו שונים ממשה שהוא היה לגרש את אשתו? כן, זאת אומרת הוא פרש מן האישה, הוא אף למעלה. הוא יותר מדי... כוח עושה את ההפוך. מה זה? כוח עושה את ההפוך. הוא רוצה שכולם במצד של השם. כולם במצד של השם, כן. זה כוח.
אבל לכאורה, אהרון ומרים, הם תופסים לצד של העם. והם חוטפים נזיפה. נזיפה מלאה אהבה, אגב. וכתוב שהעם לא נסע עד יוסף מרים, כל העם ישראל מחכה לה, המשכן מחכה לה, השכינה מחכה לה. כאילו, זו נזיפה מאוד מעניינת. כן? השכינה אומרת... לא מפטרים פה את משה. כן, גם אל תבינו לא נכון, כאילו, זה שצריכים זקנים, צריכים זקנים, זה שצריך משה רבנו, אי אפשר בלי משה רבנו. וגם הדו-שיח, בא במידה, הוא גם כן נותן נקודה. בדיוק. ישוע מקנה, כאילו, רגע, לא, לא, כלהם, כאילו, משה רבנו, הוא אומר לו, לא, אתה בא, כאילו. רגע, בוא, תחדד את דד המידד. דד המידד, לכאורה, הם לא ממשה, נכון? ישוע מת. משה מת וישוע נכנסם לארץ. זאת אומרת, הם הכי אופוזיציה למשה, נכון? לכאורה חיצונית, כן? וישוע אומר כלהם, ומשה אומר, לא, לא תפסת, זה הכי, הלוואי שכולם יהיו ככה. נכון? מי ייתן לי כל עם ישראל, כל עם ישראל נביאים. זאת אומרת, הכי טוב זה שכולם יהיו כמו משה. זה מה שאני רוצה. שכולם יהיו, כולם יהיו, כאילו, התכלית המקווה זה לדעת המדד. זה הרעיון המקווה. שכל העם יערור את המבחן, יגיד לו, וואלה, אתה יכול להיות משה. זה העניין, נכון? זאת המטרה. וזה ישוע לא תופס, כי ישוע תופס צד של משה לגמרי. אז מה הטעות של אהרון ומרים? טעות קשה. קשה לומר קשה, כן. אבל... יש פה אהרון ויש פה מרים, אגב, שני דברים שונים. מכירים את הגמרא שאומרת שגם אהרון יצטרע, ואחד... ואמרו לו, מה, התורה חיסה אותו, אתה מגלה אותו? גם אם כן, התורה לא גילתה, למה אתה מגלה? זאת אומרת, זה דבר שאסור לגלות. את הגמרא גילתה, אז אנחנו ככה בלחישה מגלים לכם, אבל אל תגלו הלאה. יש פה איזה משהו ש... יש פה נזיפה קלה לאהרון. יש פה נזיפה מלאת אהבה למרים. כן? חייב להיות חיבור בין משה ל-70 זקנים. אם אין חיבור משה ל-70 זקנים, אז קורה להם מה שקרה במצרים. כן? ואז הם לא עולים איתו להר סיני, הם רוצים לעלות, אין להם רשות לעלות. מי שלא בא לפרעה לא יעלה להר סיני. ופה הם תבער בהם אש בקצה המחנה. התכלית הנכונה זה 70 זקנים שמחוברים למשה. זה הנקודה. ואז יש את המבנה הנכון שמסוגל לרומם אותם ולהעלות אותם לארץ ישראל. אגב, זה, אם ניקח נכון, זה ההבדל בין יהושע וכלב לבין עשרת המרגלים. כן? שלח לך אנשים. ולכן זה אגב 40 יום, 40 זה בדרך כלל מספר שמסמל יצירה. נוצר משהו, כן? נוצר פה משהו חדש. נוצרת קומה של התאות הדלתתה. יש שאלות? הכל ברור? תפקידכם בחיים מונח לפניכם? אבל לא, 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 לא
לא הבנו. מה צריך לעשות? השאלה של החלפת המוחים. להיות 70 זקנים מחוברים למשה. אל מול פני המנורה יראו שבעת הנרות. מנורה שהיא מאירה, שמחוברת אל מול פני המנורה. מנורה של מטה שמאירה, אבל תמיד מחוברת למנורה של מעלה. מקשה למטה כמו מקשה למעלה. המציאות בעולם הזה לגמרי, זהב, כן, אחרי עולם הזה, אבל כולו תשקיף של העולם העליון. וזה 70 זקנים שכולם משקפים את משה. הם מחוברים אל העם, משקפים את משה. כמה מחוברים למטה? מה זה? כמה, כאילו, הם מחוברים למציאות התחתונה? הם, 70 זקנים, חטפו מכות בשביל העם, נכון? כך כתוב עליהם, שהם חטפו מכות. הם ממש חטפו מכות למען עם ישראל. זה מסור נפש, לא, אני שואל כאילו, עד כמה הם צריכים להיות כאילו בני אדם מתים? אה. או שהם צריכים להיות פורשים כאילו יותר מעם ישראל, או שכאילו יש איזה גן או... אצייר לך אותם? לא יודע לך דוגמה מי זה? כאילו אנשים מי הם? שמות וטלפונים. אה? מה זה? שמות וכתובות. שמות וכתובות של טלפונים. אני חושב, אבל אני... היה דוגמאות, לא יודע. אבל אפשר להבין זה שניהם, אז זה גם וגם. זה אנשים שמחוברים, שממש כאילו... הם כל הווייתם זה עם ישראל. זה כל הווייתם, זה... כמו בעל שם טוב כזה. כאילו מצד אחד הוא כולו אוהב ישראל, וכל היום מסתובב ופה ושם וזה וזה. עד שני הוא... כולו... נבוק במשכנה, אבל זה מתחיל, בוא נאמר, מבחן סף שלהם, זה אהבת ישראל אמיתית, דבר אליבין כזה, לחטוף מכות למען עם ישראל. זה מבחן סף, בלי זה זה לא נכנס בכלל. בכלל לא דנים בהם. המבחן הסף השני שלהם, זה כמה הם מחוברים, האם הם באמת הולכים אחרי משה. בין אם הם מחוברים ישירות אליו, כמו ה-70 זקנים, ובין אם הם מחוברים מצד שהם באמת תשקיף של משה, גם בלי להיות ההצלה הישירה ממשה. גם כן באו עם אהבת ישראל. מה? הרי הם גם כן באו עם אהבת ישראל, אגב מידד. כן. מה, שיש וזה, ברוכים תהיו, יהי רצון שנזכה באמת לממש את המהלכים האלה של הפרשה בחיינו. אמן ואמן.